אנחנו נמצאים בשפך הירקון, המקום בו נשפך נחל הירקון אל הים. מדובר בנחל הגדול שבנחלי שפלת החוף, והאורך שלו הוא כ-27 קילומטרים. לאורך הנחל ישנם אתרים היסטוריים רבים, כמו תחנות הקמח, מבצר אנטיפטרוס וכפר הבפטיסטים. כעת אנחנו נתמקד בשפך עצמו. נחל הירקון מתעכל כאן צפונה ויוצר מן חצי אי, הנקרא חצי האי הירקוני. בשטח מספר אתרים חשובים וביניהם מצבת הזיכרון לצליחת הירקון. המצבה הוקמה לזכר חיילים מדיוויזיה 52, הדיוויזיה הסקוטית, שבמהלך מלחמת העולם הראשונה צלחו את הירקון ונלחמו בכיבוש הארץ מידי הטורקים. ליד הגלעד אפשר לראות את המגדלור הישן. לאחר מכן מומלץ להגיע לראש הפסגה, שם מתגלה נוף מרהיב של הים. כמעט מכל מקום בשפך הירקון ניתן לראות את תחנת הכוח רידינג. בשנת 1937 התחיל פנחס רוטנברג בהקמת התחנה, שהייתה קטנה בהרבה מזו של היום. עם השנים נוספו עוד 3 תחנות כוח, ובניין תחנת רידינג א' של רוטנברג שוקם, שוחזר והוכרז כמבנה לשימור. ארובת רידינג ד' נצבעה בשנות ה-90 והוצבה כאלמנט סביבתי. הגשר הזה יוביל אתכם לנמל תל אביב. שם מתפצלים השביל הירוק עם השביל הכחול. וכאן מתעורר הדילמה. האם לערוק עם השביל הכחול לכיוון יפו, או שמא להמשיך בשביל הירוק לכיוון גן חללי הטרור? תחליטו בעצמכם. אנחנו ניפגש באתר הבא, אז להתראות.